היו מקרים שבאתי לבד, היו עניינים דחופים שהייתי צריך לסדר, והיה החוק החדש בינתיים בארץ. בעקבות הפגישה שלי בביירות, שינו את החוק בישראל. מה היה החוק? החוק הקודם היה שמותר להיפגש עם, עם, עם אויב, במקרים מסוימים, ולמטה היה כתוב, אם לא היה, אם הנפגש חושב שאין פגיעה בביטחון המדינה, ואם אכן לא הייתה פגיעה בביטחון המדינה, ולכן הפגישה שלי עם ערפאת בביירות עברה בסדר, הרי הממשלה החליטה לפתוח בהליכים פליליים נגדי, והטיל את זה על היועץ המשפטי, זמיר, ונקראתי למשטרה ונתתי עדות וכן הלאה וכן הלאה. אני חושב שגם ענת סרגוסטי ושרית ישי הוזמנו למשטרה לתת עדות. ובסוף, אחרי חודשים שהתלבטו, היועץ המשפטי כתב לממשלה עם העתק אליי שהוא לא פותח בהליכים פליליים, ושהוא שוכנע, וכנראה גם שוכנע על ידי השבק, שלא הייתה פגיעה בביטחון המדינה, שאני חשבתי שלא הייתה ואכן לא הייתה. ולכן יצאנו נקיים מעניין הזה. זה הרגיז את הממשלה, ושינו את החוק לכבודנו. באמצע הייתה גם טיסה של אבי נתן לביירות. וערפאת קיבל גם אותו כמה ימים אחרי שהוא קיבל אותנו. ואמרו, זה לא הולך יותר, מוכרחים לשנות את החוק, ושינו את החוק. ולפי החוק החדש, כל פגישה הייתה הפכה לעבירה פלילית, בלי קשר לפגיעה בביטחון. אבל עשו ארבע יוצאים מן הכלל, אם אני זוכר נכון. א', אם זה בשביל לשחרר שבויים, המטרה היא לשחרר שבויים ישראלים. שניים, אם זה עניין משפחתי הומניטרי או משהו מסוג זה. ג', אם זה ועידה מדעית בינלאומית. וד', אם זה מסיבת עיתונאים בינלאומית. אז אני השתדלתי, כשאני טסתי לבד, השתדלתי תמיד לקחת איתי לפחות עיתונאי בינלאומי אחד, כדי שזה יהפוך כאילו למסיבת עיתונאים. יום אחד קיבלתי הזמנה משבועון גרמני, הם רוצים לראיין את ערפאת, ואני, אם אני מוכן לבוא ולהיות המראיין, בשבילם. אמרתי, בהחלט, כן, למה לא? ופגשתי אותם בנמל התעופה בפריז, טסנו יחד לטוניס, ויש כמה וכמה תמונות של ערפאת איתי ועם הגרמנים ברקע, והם עשו מזה כתבה גדולה עם הרבה תצלומים.